תגידי בבקשה כמה זמן את מתאמנת בסטודיו? אני מתאמנת שנתיים וחצי. את מתאמנת בריקוד על עמוד, למה בחרת את הספורט הזה? אני רציתי לחזור לכושר אחר הלידה, והתחלתי 7 שבועות אחר הלידה. וואו. וממש עזר לי לחזור לגזרה שלי ולאימון. אני חושבת שריקוד היה עמוד, ריקוד בעמוד היה הכי אפקטיבי מכל הספורט שעשיתי את עכשיו. וואו, מצוין, מצוין. וזה מה שגרם לך לחזור לגזרה אחרי הלידה? כן, לגמרי. בקושי יותר טוב מלפני הלידה. וואו, מגניב. ולמה את המשכת להתאמן גם אחרי זה, אם חזרת כבר לגזרה? זה כל כך כיף, מגשר את התחושה, את הפלור ואת הפרידום בעמוד. זה ממש כיף, רואים את ההתקדמות. מה היית ממליצה לבנות שהיו רוצות להתחיל ריקוד רמוד, אבל קצת מפחדות או חששות או לא בטוחות שזה, שהם יוכלו והצליחו? זה לא קשור לגזרה של הגבול, למשקל, כמו שכל אחד יכול להתחיל, זה ממש עוזר לחזור לגזרה, וזה נותן כושר, פשוט כיף. תודה רבה.